כולם פה. טוב, לאלה שהצטרפו כאן בסוף הזה, ברוכים הבאים. הנה עוד מעט גם החבר'ה יחברו אלינו. אני רוצה ככה לפתוח את ה... כמו שאמרתי באוטובוס, לפתוח לא רק את הסיור, אלא לפתוח את הסדרה. את הסדרה כולה שעוסקת במסעות של... של מסעות הר ציון, של מאיר הר ציון. אבל באופן, אפשר להגיד, מפתיע, אנחנו מתחילים את הסדרה מהמקום שבו הכל כביכול, כביכול, צריך לומר, נגמר מבחינת המסעות. אני אומר כביכול, כי כאן בארהואה, אפשר להגיד שמאיר הר ציון יצא מכשירות קרבית מלאה. מי שנמצא פה, אני משער שקרא כשיעורי בית את פרקי יומן, מן הסתם. ואם לא את פרקי יומן, אז לפחות את הספר החדש שיצא ממש לאחרונה של משה גבעתי, שהוא בעצם הביוגרפיה של מאיר הר ציון, ויודע שגם אחרי ארהואה ואחרי כמעט שנתיים של שיקום, מאיר הר ציון יוצא להרפתקאות נוספות, הידועה שבהן היא הנסיעה באופנוע לעומק לבנון במטרה להגיע לבעל בק, בעצם הרפתקה שלא צלחה ובעצם חזרו מה שנקרא חבולים ובורחים חזרה לגבול מדינת ישראל, זאת אומרת, כמו שאומרים, לא נגמר לו, למאיר הר ציון. אז אפשר להגיד שלפחות מבחינת פעולות התגמול, זאת הפעולה האחרונה, ואנחנו מתחילים את המסע מכאן. משה גבעתי, למי שלא מכיר את הספר, אז במקרה, במקרה יש לי אותו כאן. מה? כן, ממש. אתה סוחב אותו, אתה בעונש? ספר כבד. כי הוא ספר כבד, נכון? כבד תרתי משמע דרך אגב. וואי וואי. תודה. זה הספר, בסדר, שיצא כאמור ממש לאחרונה. ואתה אומר, טוב, ביוגרפיה, מאיפה מתחילים? הוא נולד ב, וגדל, וכו' וכו', נכון? אבל הספר מתחיל בפעולת ארהואה. הספר מתחיל כאן. וסוף הפרק הראשון שעוסק בארהואה מסתיים ככה. הקרב הקצר על משטרת ארהואה הסתיים ב-12 בספטמבר 1956 בשעה 2. עבור סרן מאיר הר ציון הוא הסתיים בשעה 1:10. זה כשהוא נפצע ואנחנו נפרט. אך מאותה דקה הוא החל בקרב חדש, הקרב על החיים. עכשיו בואו נקבל פרופורציות. נקבל פרופורציות. מאיר הר ציון נפצע כאן בארהואה כשהוא היה בן 22. הוא נפטר בן 80. כלומר, מה שהוא הספיק לעשות במסעות הידועים ובפעולות התגמול וביחידה 101, בסך הכל, זה מה שנקרא אירוע של 4 שנים. הקרב על החיים הוא קרב של כמעט 60 שנה שמאיר הר ציון עמד בו באחוזת שושנה. קודם כל זה נותן פרופורציות, בסדר, לקרבות האמיתיים, למלחמות הגדולות, במקרה הזה של מאיר הר ציון שהיא ודאי מוכרת וידועה, כמעט 60 שנה. אבל יותר מזה אני רוצה להגיד, ובעצם בעיקרון הזה שאני רוצה להניח כאן, אני רוצה לפתוח את הסיור. אתם יודעים, יש דמויות שאנחנו גדלים עליהן, שומעים עליהן, ובסוף כשיורדים לפרטים היבשים של השנים ושל הביוגרפיה, אתה נדהם כמה הם היו מה שנקרא סיכה קטנה. אתן לכם דוגמה ממקום אחר בשביל המתודיקה, רק כדי להמחיש. הארי בצפת, כמעט הפך את העולם היהודי בכל מה שקשור לסוד, למיסטיקה, לכל מה שאתם רק רוצים, בכל מה שקשור לעולם הרוחני ותפיסה גאולית של יהודים לאורך השנים. אני חושב שכל מי שעומד כאן יודע איזה מטבע טבע הארי, אבל כמה זוכרים שהוא נפטר בגיל 38, וכמה זוכרים שהוא הספיק להיות בצפת שנתיים, אפילו פחות, הגלתי. זה פשוט מדהים, ואני חושב שמאיר הר ציון זאת בדיוק הנקודה. כולה מה, נכון, טייל כנער, הכל מתועד, מוכר בפרקי יומן, התגייס בגיל 18, לקח זמן עד שהוא בעצם הצטרף ליחידת 101 באוגוסט 1953. בעצם מאוגוסט 1953 עד אוקטובר, חודש תשרי,
של שנת 1956, תשי"ז, זה הסיפור. ועל הדבר הזה גדלנו, על ברכי הסיפורים האלה חונכנו, וכמו שאמרו רבים, רבים רבים וטובים בצהל, וגם פה הספר הזה מתחיל מהסדרה של... לא, הספר, רק שנייה. וגם פה מתחיל הספר בעצם מהנאום של טולדנו, מחת הצנחנים בזמנו, כן, על מה מאיר הר ציון היווה עבורו ועבור חיילי צה"ל לדורותיהם, וכמה טוב שחיילי גדוד 890 נמצאים איתנו כאן, כל כך מחבר וסמלי, וכמה הלכו לאורו, וכולה שלוש שנים, בסדר, שמאיר הר ציון פעיל לפחות בכל קונטקסט של פעולות התגמול, שבהם אנחנו בעצם הולכים לעסוק עכשיו. זה נכון שכל מי שגדל על ברכי הסיפורים האלה של מאיר הר ציון, גם גדל על הסיפורים שעוד לפני גיוסו, זה נכון. זה חלק שאי אפשר לנתק אותו מהשלב של יחידה 101 של גדוד 890 ושל סיירת צנחנים כמובן, אבל עדיין בסדר, צריך לקבל את הפרופורציות. בדבר כזה להשפיע או להשאיר רושם כל כך עמוק לכל כך הרבה שנים קדימה בכל מה שקשור לטיילות, לסיירות, לסדאות, להתמצאות, לכושר, לניווט, לכל המיומנויות האלה שבאמת מעוררים בנו הערצה גדולה. את כל הדבר הזה בעצם מאיר הר ציון יצק לפרק זמן מאוד מאוד קצר. משמע שהוא באמת באמת דמות מיוחדת, בלי שהוא עצמו ניסה לעשות פוזות על שום דבר מסביבו, פשוט אנשים הלכו אחריו, נדבקו בו, וממש הפכו אותו באמת למושא הערצה. וכמו שאמר עליו משה דיין, שלא היה חייל כזה לעם ישראל מאז בר כוכבא, כן, ועד ימינו. אז זה ככה בתור פתיח. אנחנו נעשה דבר כזה, אנחנו נעלה למעלה. לפני שנגיע לנקודה של משטרת הרהואה, אנחנו נעשה ניתוח שטח, בסדר? ננסה להביא פה את נחל חברון ואיך הוא קשור בעצם לפעולה במשטרת הרהואה, ואז נגיע למשטרה עצמה, בסדר? קדימה. לפני שאנחנו ניגשים למשטרה, והנה אני כבר אצביע, תסתכלו, אתם רואים את הגבעה, את הכיפה הבאה, בסדר? שאליה נטפס. על הגבעה הזאת בעצם עמדה אותה משטרה ירדנית, שהסיבה שאתם לא רואים אותה בעצם כרגע בגלל פעולת הרהואה, שבסופה, דהיינו ב-40 דקות האחרונות שלה, המשטרה הזאת פשוט עלתה באוויר ברמה כזאת של סדרת פיצוצים, שחלקי הבטון, רסיסי הבטון, עפו למרחקים של כ-300 מטר מסביב למשטרה, ובעצם לא נותר ממנה דבר. כשנגיע לשם, אנחנו נעמוד ונראה את הבסיס, נראה ככה את רסק הבטון וכן הלאה. לפני שאנחנו ניגשים לשם, תצפית רגע על השטח, היות ואחר כך בבית ספר שדה, בחלק העיוני, נשמע גם חומרי רקע, אז אנחנו ננצל את הסיור שלנו באמת כדי לעשות פה את מה ש... אין לו תחליף, וזה באמת להבין את השטח. מה אנחנו בעצם רואים כאן? קודם כל רק בתצפית. תסתכלו, דרומה, בסדר? אתם רואים משהו מנצנץ שם מעל קו האופק? אתם רואים אותו? יפה, זה המגדל הטרמוסולרי שליד קיבוץ אשלים. בסדר? בואכה כמעט, אם תרצו, תללים ואחר כך ניצנה, אוקיי? אנחנו רואים אותו מכאן נוצץ. מה זה? השוב הקהילתי, נכון? אנחנו רואים אותו ככה זוהר נוצץ, הוא בגובה 250 מטר, ומאז שהוא נחנך הוא בעצם ככה נונצדיק, הוא בעצם נקודת עימות טובה, בסדר? כמעט מכל מקום בדרום, אגב מחברון רואים אותו גם כן. ראית אותו מהדרך. זה חופשי, אבל זה שאתה רואה אותו מחברון, חברון, ממש מחברון, מתל רומדה, רואים אותו. אני אומר לך מחברון, מה מהדרך, עוד מחברון אתה רואה אותו. אחר כך אתם רואים פה את החלק המערבי של יער יתיר, בתוך היער אתם רואים שם תובל, בתוך היער היישוב מיתר, בסדר? והמשכו אחר כך לכיוון דרום, רואים את הכפר הבדואי חורה. בסדר? מעל היער. בסדר? אני חוזר שוב פעם, תסתכלו שוב פעם מחור הימינה לכיוון המגדל המנצנץ, אתם רואים את המישור, אתם רואים אותו? בסדר? זה בעצם אפשר להגיד, שם אנחנו נפתחים לבקעת באר שבע, בסדר? המישורית. אחר כך אתם רואים פה את כל המכוניות שחונות כאן, ומשמאלן אתם רואים את החומה, בסדר? שהולכת ונמשכת ורצה למערבה.
בסדר? זה בעצם גדר הביטחון, או גדר ההפרדה אם תרצו, בסדר? שמהמחסום ומזרחה היא גדר, מהמחסום ומערבה היא חומה. אחר כך אנחנו מסתכלים פה למעלה, אנחנו רואים את הכפר הבדואי למעלה, רמדין, רמדין ושלוחותיו שנוזלות וגולשות אלינו, בסדר? אחר כך פה למעלה, אתם רואים את הכביש שעולה ומטפס ונוסע ליישוב אשכולות. פה צפונה, תסתכלו, אתם רואים בעצם את היישוב תן/עומרים. בגדול, כשאני מסתכל צפונה, תסתכלו ביחד איתי, אתם רואים איך הנוף הולך לו לאט לאט ומתרומם, בסדר? ומטפס אל שיא הגובה של ערי חברון, עד בואכה חברון בגובה 1,026 מטר מעל פני הים, בסדר? בזאת סגרנו ככה ב-360 מעלות. דבר אחרון בכל מה שקשור לניתוח שטח, תסתכלו, הראיתי באוטובוס, אבל לא כולם היו, החיילים לא היו איתנו, ועוד אחרים שהצטרפו. ראיתם שכשירדנו מהאוטובוס, קודם כל חצינו את נחל חברון. ראיתם את המים הזקים והצלולים שזורמים בנחל חברון, ובעצם אוספים את הביוב, בסדר? מערי חברון, אגב, עד מתקן הטיהור שנמצא מיד אחרי שהנחל חוצה פה את גדר ההפרדה. לא שהם מציאה גדולה אחרי הטיהור, אבל יש פה איזה מתקן טיהור. מה שאני רוצה להדגיש, ואני חוזר על דברים שאמרתי באוטובוס עבור כולם כרגע, שבינינו לבין הרכס ההוא שם עובר כאן חריץ מאוד גדול בנוף שבתוכו זורם נחל חברון. אתם מזהים פה את השקע הגדול שבו גם עומד האוטובוס, בסדר? ואם אני הולך עם השקע הזה, תסתכלו, הוא מוציא במרכאות את נחל חברון אל בקעת באר שבע, במקום שבו הוא נשפך ליד תל שבע לנחל באר שבע. במילים אחרות, יש כאן מרזב טופוגרפי, יש כאן מרזב טופוגרפי שנוצר על ידי התחתרותו של נחל חברון, אוקיי? המרזב הטופוגרפי הזה, כמו שאמרתי באוטובוס, למעשה מנקז, שני נחלים מנקזים את דרום הר חברון. נחל חברון כאן, נחל אשתמוע שאותו חצינו בבואנו לכאן, ושניהם יחד בסופו של דבר נשפכים לנחל באר שבע. למה הדבר הזה כזה חשוב? כדי להבין על מה ולמה הירדנים בונים כאן את אחת מתחנות המשטרה שלהם, היא אחת מתוך שבע תחנות. אני מניח שרבים מכם מכירים את רוג'ו מנקה במרכז מדבר יהודה, את אום דראג' אחריה לכיוון דרום מערב, את משטרת אל ספר, כמו שצריך לקרוא לה, אנחנו שכנזנו אותה ללוציפר ביתיר, שלום. מה אתה, ירדן, מה אתה פה? לא, מצאנו ירדני אסטר. מי? נעמי פרנקל. ומאיר הר ציון. אפרת שלום. אפרת שלום. הנה המקור, כל מה שאני מספר מיותר. ג'אבו, רגע. הופ. רגע, אכלת אותה. מאוחר מדי. אין דבר כזה אכלת אותה. רגע, אבל תקשיב שנייה. תקשיב, ההסבר הנחל חברון לא נמצא כאן בספר, אז תקשיב, תקשיב. קיצור, איפה הייתי? אחרי משטרת יתיר, לוציפר, משטרת רוג'ום אל מדפה, שעליה הצבעתי כשנסענו לכאן, אחרי רוג'ום אל מדפה, משטרת אראהווה. מה זה אראהווה בערבית? ראהווה? לא, זה הווה. יש פה למעלה, אגב, על שיא הרכס, שיא הגובה, חובה שנקראת דיר אל הווה. דיר אל הווה, מנזר הרוחות. אבל זה אראהווה. קודם כל, המשטרה נקראת על שם חירבה. במעלה נחל חברון, על גדתו המזרחית, יש חורבה שנקראת חירבת אראהווה. אראהווה בערבית זה מקום נמוך שהמים מתכנסים אליו. מתאים או לא מתאים למקום שבו נחל חברון מכנס את כל ערי חברון ושפך החוצה לבקעת באר שבע, אוקיי? זה אראהווה. והמשטרה, בסדר, נקראת השם החירבה שנמצאת בסך הכל 800 מטר מכאן לכיוון צפון. תחנות המשטרה האלה הוא... סליחה? מה המקום של השם של החירבה? לא, אז השם הוא שם ערבי מקומי, הוא לא משמר שום דבר קדום, זאת שאלתך. כן, זאת אומרת, החירבה הוא סתם, זה שם. כן. גם מבחינת משמעות, הם לא ידעו לומר מה המשמעות. דיר אל הווה. לא, עצם המידע, ראהווה. נכון. איזה ספרותי קצת. אולי. שורה תחתונה, הירדנים מקימים את שרשרת משטרות הספר האלה, בעצם... על מנת למנוע או לנסות ולמזער את ההסתננויות החל ממלחמת העצמאות ואילך, את ההסתננויות משטח ירדן
לשטח ישראל. אנחנו מכירים את ההסתננויות שנגמרות בדם שבעקבותן באות פעולות התגמול. בסדר? אבל אנחנו לא מתעסקים בכלל, אם זה בכלל אי פעם הגיע לתקשורת של אותם ימים, את ההסתננויות למטרות עיבוד שטחים, למטרות קציר, למטרות איחוד משפחות, למטרות שוד וגנבות. אנחנו מדברים על סדרי גודל של עשרות אלפי הסתננויות, שאנחנו, מה שנקרא, העם היושב בציון, לא סופר אותם, כי הם לא נגמרות בדם. ועל הדבר הזה, בסדר, הירדני למעשה מקימים פה את שרשרת תחנות המשטרה האלה, שרשרת תחנות המשטרה, השרשרת הזאת של תחנות המשטרה, אחת מהן כאמור היא הרהווה. עכשיו למה דווקא כאן? כאמור, המרזב הטופוגרפי הזה, עד שאתה לא רואה אותו בעיניים, עד שאתה לא פותח קצת את קורות מלחמת העצמאות, אתה לא מבין למה המשטרה דווקא כאן. שני אירועים צריך לקחת בחשבון כשעולים להרהווה. אירוע אחד הוא הפשיטה של ישראל קרמי בפלוגת הג'יפים שלו, לימים גדוד 9, גדוד הפשיטה. גם עליו הוציא משה גבעתי ספר, בדרך המדבר והאש קוראים לו. כשישראל קרמי עם פלוגת ג'יפים מקבל פקודה, ואני מדבר על ליל ה-29-30 במאי. כמעט מקביל למבצע בינון ב' לטרון, גזרת לטרון. הוא מקבל פקודה ללכת ולפוצץ גשר על הקטע שבין באר שבע לדהריה. הרעיון הוא למנוע מהמצרים שיצאו כידוע בשני צירים, האחד במישור החוף והשני מעוג'ה אל חפיר ניצנה, על מנת להגיע לחברון ובסופו של דבר לירושלים. אנחנו מכירים את הספר של הרב מורן, המטרה תל אביב, אבל הייתה גם המטרה ירושלים. אלא מה? שעל הציר של המטרה תל אביב היה נירים, היה כפר דרום, היה יד מרדכי, כל דבר שעיכב את המצרים עד שנעצרו בעד הלום, אוקיי? לכאורה, מה היה אמור לעכב אותם פה עד ירושלים? מה היה אמור לעכב אותם עד ירושלים? נגיד שהיו רצים, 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 בסופו של דבר מגיעים ונתקלים בגוש יישובים עברי שנקרא גוש עציון. אני מזכיר שביום שנפלה יד מרדכי, ב-24-25 במאי, זה בציר המערבי, איפה היו המצרים באותו יום? ברמת רחל. ברמת רחל. כי כאן כבר לא היה גוש יישובים עברי שיעכב אותם ויתיש אותם. גוש עציון כבר לא היה, החל מדלת באייר. על כל פנים, עוד לפני כן מקבל ישראל קרמי פקודה עם יחידת הפשיטה שלו, אתה הולך לפוצץ גשר על כביש באר שבע דהריה. והוא יוצא מכיוון רוחמה, הם עושים סיבוב ענק, הם נוסעים לכיוון רביבים, ביר הסלוג', אחר כך לכיוון נבטים, קודם כל דרך הנפט, סיבוב ענק, מטורף, ככה מה שנקרא להתפתל בין הכוחות המצריים למיניהם בנגב, ובסופו של דבר, במין נבטים חותכים ומתיישבים על כביש, היום כביש מספר 60, נוסעים צפונה על הכביש על מנת לאתר גשר לפוצץ אותו, אוקיי? ואז הם מתחילים לספור ארבעה גשרים. הגשר הראשון הוא היום מה שלידו נמצא שלט גדול שכתוב עליו גשר דבמבם, על שם גרשון דובנבוים, ועליו אני אדבר עוד שתי דקות. מאתרים את הגשר, אבל ישראל קרמי אומר, רגע, חכו, תנו לי לאתר עוד גשרים, נראה מה יהיה הכי אפקטיבי, בסדר? כדי לפוצץ ובעצם לא לאפשר את התנועה המצרית המתוכננת על הכביש הזה לכיוון חברון בירושלים. ואז הוא ממשיך, ואז סופר עוד גשר, עכשיו כולכם מכירים אותו, האוטובוס עמד לידו. ומי שממשיך בעצם עם הכביש עובר עוד גשר אחד, ממש מעל המיזוג נחלים של נחל חברון ועוד נחל אחד שבא אליו מכיוון מערב. נוסע, נוסע, עד שהוא מתחיל לשמוע את הכלבים של דהריה נובחים עליו, אז הוא מבין שהוא כבר הלך צפונה מדי, חוזר אחורה, מגיע למסקנה שהנכון ביותר הוא לפוצץ את הגשר שנמצא היום ממש מדרום למחסום, מפוצצים את הגשר ושבים לבסיסם ברוחמה. וכך בעצם משבשים את התנועה, אבל תוך כמה ימים כמובן כבר מתקנים את הגשר והמצרים כידוע נעים עליו. אם זה לא מספיק לכם, מסתבר, ושוב פעם תראו איך האירועים חוזרים על עצמם, שגם אחרי שבאר שבע שוחררה במבצע משה, שהוא חלק ממבצע יואב, אני מדבר על חג הסוכות תשנ"ט, פתאום קולטים תשדורות מצריות שהמצרים שנמצאים ברמת רחל, עכשיו שבאר שבע נכבשה, עכשיו המצרים מתחילים לנוע חזרה דרומה כדי לחבור אל הכוחות שלהם בבאר שבע. מה עכשיו צריך לעשות? כאן שוב פעם שולחים את יחידת הפשיטה, הפעם בפיקודו של גרשון דובנבוים,
מ"פ, מוכר בעיקר מפינוי יד מרדכי כשהיא נפלה, נכון? וגרשון דובנבוים גם כן יוצא לפעולה ממש דומה, חוצה פה, הם נוסעים שני זחלמים ושני משוריינים, שוב פעם, אותו סיפור שחוזר על עצמו, קופי פייסט, העתק הדבק, נוסעים על הציר, עוברים על הגשר ההוא, מחליטים לפוצץ את הגשר הזה, זה שנמצא כאן ממש מתחתנו, שבו בעצם התחלנו. אגב, כל מי שיפתח את המפות הישנות מ-1935, מ-1940, 1945, חבר'ה כמו ג'אפו שמחזיק את המפות האלה, יראה את הכביש, יראה את הגשרים, כן, וזה בדיוק הציר הזה, כמתבקש, נחל חברון מושך אליו בעצם את הציר לאורך כל הדורות כולם, החל מימי האבות ועד ימינו, והם מפוצצים, באים לפוצץ את הגשר הזה. בפעולה הזאת, גרשון דובנבוים חוטף כדור ישר לבטן, מתבוסס ומתפתל על רצפת המשוריין, החבר'ה החבלנים עוד מספיקים להגיע לגשר, באמת לפוצץ אותו, להרים אותו באוויר, המשימה בוצעה, המשוריינים חוזרים חזרה לבאר שבע, גרשון, הסגן שלו עוד רואה אותו על האלונקה, יושב מבסוט מעשן סיגריה, בלי שניכר עליו, ניכרת על הפציעתו הקשה, מעבירים אותו לרוחמה, ושם יום למחרת הוא נפטר, וזה דבר שגם היכה גלים כדבמבם, כינויו היה באמת שם דבר בחטיבת הנגב, שמו הלך לפניו, כל מקום שהיה צריך שם הוא היה נמצא, ובאמת אירוע לא פשוט, אבל אני מספר אותו, רק כדי שתראו שאירוע אחרי אירוע, כשצריך לשבש את הדרך בין באר שבע לבין חברון, המרזב נמצא כאן, המעבר ההכרחי נמצא כאן. לכן לימים, בשנות ה-50, כשהירדנים יקימו את תחנות המשטרה שלהם, בסדר, הם יקימו אותה בדיוק על הנקודה, תסתכלו איפה הגבעה יושבת, בסדר, ומשקיפה על כל המרזב, אנחנו נרגיש את זה מיד כשנעמוד שם, בסדר? עכשיו אפשר לגשת לשם ובואו ננתח את הפעולה. איפה היה כן, שטח הכינוס של הכוחות לפני שיצאו למשטרת הרעות? ב2.5 קילומטר. נכון, דרומה. משטרה. אז שטחי הכינוס היו, שטחי הכינוס בעומר, ושטח ההיערכות קילומטר מדרום למחסום. איזה כיוון, איפה זה? לכיוון דרום, ככה. כמו שאתה נוסע לעומר. קילומטר קו אווירי מכאן. כן, הכינוס בעומר וההיערכות שנייה לפני הכניסה, קילומטר מדרום, כן. אם אתה לא ממהר לעזוב אותנו... ברוכים הבאים למשטרת הרהואה. אנחנו בעצם נמצאים על שרידי המשטרה. אתם יכולים לראות את רסק הבטון שפזור בכל עבר. כשהזכרתי את הפיצוץ, או יותר נכון סדרה של ארבעה פיצוצים, של בעצם מי שחולל אותם בחלק האחרון של הפעולה, היה קצין החבלה הגדודי ירמי ברדנוב, דמות ידועה בפני עצמה, שווה הרצאה, אגב לאחרונה גם כתבה במעריב מאוד נרחבת עליו, נהרג חודש אחרי, ממש בשולי פעולת התגמול בקלקיליה. בכל מקרה, כשהוא פוצץ את תחנת המשטרה, העדויות מדברות על רסק בטון, כמו שסיפרתי, לכל עבר. אמר לי כאן כרגע, מה שמך? לא בטוח. אופר. לא בטוח. כן, זו שאלה מעניינת, אם מישהו אגב יודע ויכול להוסיף פרטים, אולי זאב שהגיע, אולי ז'אבו, אם באמת בוצעה איזו פעולת השטחה מאוחרת יותר למשטרה, נשמח להכיר. כן, הירדנים. בכל מקרה... תמונה בעיתון, כן? חודש אחרי האירוע, חודש וחצי, כן? שהעיתונות שלנו פרסמה לפני ואחרי. ובאחרי אתה עוד רואה את המבנה. זהו, בדיוק. שאגב, גם רות ג'ומל מדפה, השכנה, ששם היא לא נחרבה עד היסוד בפעולת סמואה, בסדר? היום אתה לא רואה ממנה בעצם כמעט שום דבר. גם כן, רסק בטון כמו כאן. רק באמת בשולי הדברים, אנא מכם, הוראת בטיחות חשובה, בור המים של המשטרה, עדיין כאן, זאת אומרת, הקירות כבר לא, אבל הבור כן. אז בבקשה רק זהירות, לא לפספס אותו, הנה הוא כאן מתחתנו, בסדר? מה, את רוצה פנימה לקפוץ? אני אשתדל. אוקיי. זה גם אחד הסיבות, שכל המשטרות היו ליד... עכשיו, בדיוק, איך נראתה בעצם תחנת המשטרה, עד כמה ניתן לשחזר ולהבין בעצם איך היא הייתה בנויה? לשמחתנו יש לנו תחנות, מה שנקרא מיקי מאוס, בסדר? שעומדות על טילן, כמו ביתיר, וכמו בצומת גוש עציון, בסדר? ובעוד כמה מקומות,
מיקי מאוס, כמובן, אני אספר לצעירים, לחיילים, למי שלא מכיר את המושג, מכירים? משטרות המיקי מאוס. כן? מבנה בעצם מרכזי, רבוע או מלבני, בשתי פינותיו צריכים, כשאתה מסתכל מלמעלה נראה כמו האוזניים של מיקי מאוס, בסדר? ולמעשה אנחנו עומדים על שרידים של תחנה כזאת. הפתח שלה, במקרה הזה של עירה, הוא הפונה לכיוון דרום-מזרח, והוא גם כיוון ההגעה, בסדר, של הכוחות, כפי שנתאר עוד כמה דקות. בעצם הסיפור שלנו מתחיל לא כאן, הסיפור שלנו מתחיל בכלל בדוויימה. דוויימה, היום על דוויימה יושב היישוב, ידעתי שתגידו אמציה, כרמי קטיף, נכון. כרמי קטיף שצמוד לאמציה, לשעבר הכפר הערבי דוויימה, באזור דוויימה מתאמן קורס, קורס מקים של חיילי העתודה האקדמית של צה"ל. אנחנו מדברים על ספטמבר 1956, אנחנו מדברים על ה' בתשרי תשי"ז, הם למעשה יוצאים מאזור המציאה או כרמי קטיף של ימינו, וחמש מחלקות נעות צפונה מדוויימה, במרחק של כחצי קילומטר מהגבול עם ירדן דאז, כשהמטרה היא להתאמן במשימות ניווט, סיירות, סדאות, ואם צריך, גם לטפל במסתננים אם נתקלים בהם. ההנחיה הייתה שלא עוברים את הגבול עם ירדן, שאין אז גדר, אבל יש גלי אבנים שמסמנים, אבני גבול, שמסמנות בעצם את הגבול, ולמעשה הכיתות יוצאות בעצם לפעילות. באיזשהו שלב, בשעה 11 לפני הצהריים, נפתחת אש חזקה מהצד הירדני על אחת המחלקות, ומתחיל להתפתח קרב. עכשיו, מה זה קרב? אנחנו צריכים פה להבין ולעשות כאן איזושהי הבחנה. אנחנו כולם מכירים מכל הסיפורים את חיילי הליגיון, הליגיון הירדני, מסיפורי תש"ח. בשטחי יהודה ושומרון, למעשה פעל מה שנקרא המשמר הלאומי. המשמר הלאומי היה בעצם סוג של, בוא נקרא להם, מיליציות כפריות שנועדו בעצם להסתובב או להיות בכפרים עצמם בשטחי ההגדה המערבית של אותם ימים. בכל כפר היו כ-50 כאלה, הם צוידו בכלי נשק, במרגמות וכן הלאה. והמשמר הלאומי מסתבר פותח באש שם על החבורה שמתאמנת, מי שמכיר את גבעת געדה. ראיתי שירון משולם, הקב"ט של חבל אחי, שידבר בחלק העיוני, אז אני אקצר פה והוא באמת יתאר את מה שקרה שם. תוצאת אותה התקדשות היא בעצם 7 חיילים הרוגים. 6 חיילים שנהרגו בשטח וחלק גוויותיהם נמצאו מעבר לגבול, כלומר בשטח ירדן, נגררו לשטח ירדן, עברו התעללות ואחר כך הוחזרו על ידי הוועדות חזרה לשטח מדינת ישראל. אחד מהקצינים נפטר שבועיים אחר כך, ובכך עלה מניין ההרוגים ל7. אנחנו ב-1956, אנחנו בתוך המנגינה הידועה של פעולות התגמול, וכאן היה ברור שצריך לצאת ולפגוע בכפר הקרוב ביותר, וזה הכפר עידנה. כפר עידנה, היום כפר גדול, נמצא ליד תרקומיה, מדרום לתרקומיה, בתלם, על המורדות המערביים של הר חברון. אבל אז מתחיל דיון בממשלה אם נכון לפגוע בעידנה, או שמה, טראומת פעולת קיבי על 70 ההרוגים שהיו בה באוקטובר 1953, כולל נשים וילדים, הביאה תקברניטים לחשוב מחדש על כל פעולת תגמול. קיבלו אז החלטה בזמנו ב-53 שמכוונים פעולות תגמול כנגד מחנות צבא, משטרה וכיוצא בזה. ולמעשה הממשלה הולכת מתקיים דיון בממשלה מה עושים במקום עידנה. אז לא היו מדליפים, לא היו פלאפונים, והממשלה שלמה יכלה לשבת ולדון ושום דבר לא היה דולף החוצה. אלא מה? שבינתיים כבר מתחילות לרדת פקודות לשטח, ואריק שרון, מח"ט צנחנים, מג"ד היה מרפול, נכון? מג"ד 890, בעצם כבר מקבלים פקודות לשטח, והם מתארגנים על תנועה לכיוון עידנה, כבר מתכנסים ליד תל לכיש, ממש ככה בעניין של דקות, מחכים לחשיכה, יורדת החשיכה, מתחילים לנוע, מתחילים לחצות את הגבול עם ירדן.
הפנים לכיוון עדנה. תוך כדי כבר בעצם מגיע דיון הממשלה לסיומו, מקבלת החלטה לשנות יעד ומורידים את הפקודה בעצם לשטח, הכוחות חוזרים אחורה, ותחת זאת נבחרת משטרת הרהואה, כאמור, מטרה צבאית. מעלים את כולם על שיירת רכבים ובעצם נוסעים דרומה לכיוון באר שבע. בשעה 10, תראו את המהירות, 10, אריק שרון נוסע לפיקוד, מקבל בעצם את כל הפקודה למבצע במתווה החדש שלו. ב-10 וחצי כל הכוחות כבר למעשה נמצאים בעומר, אז מושב עומר, כן, מושב למעשה, אנחנו מכירים, מה זה? בלילה. אנחנו מכירים היום את היישוב הגדול עומר, אז כן, מושב עומר, החל מ-1949, מושב עבר קצת קשיים, עליות ומורדות. בכל מקרה מתכנסים שטחי כינוס ליד עומר. ב-10 וחצי הוא כבר בעצם חובר אליהם בעומר, מעביר את פקודת הפקודות, ובעצם מתחילה תנועה, כשבשעה 11 וחצי, כל הכוחות, אנחנו מדברים פה בעצם על גדוד 890 עם תגבור של גדוד 88 מהנחל המוצנח, למעשה נמצאים בשטח היערכות, היום זה הכניסה למיתר. בסדר? ואת מיתר הראיתי קודם, אתם רואים את יער יתיר, כי עכשיו אנחנו מתקרבים, בסדר? ואפשר כבר לראות כמעט את כל זירת הפעולה ממש מכאן. אתם רואים את יער יתיר, שוב פעם, אחרי היער גבוה, אתם רואים את חורה, מתחת לחורה אתם רואים את מיתר, בסדר? בקצה המערבי של מיתר, שזה בעצם הכביש של ימינו, שטח היערכות. שם יורדים מהכלים ועוברים לשלב הרגלי. הנה המשימות. סיירת צנחנים, מ"פ, מאיר הר ציון, הולך, מוביל את הטור, בסדר? ולמעשה חוצה ראשון את הגבול. אחריו, פלוגה ב' בפיקודו של אלישע שלם, הרבה מכירים אותו מהרבה מקומות והרבה אירועים, אבל כיבוש החרמון, כן, לימים, כן, מגד הצנחנים בכיבוש החרמון במלחמת יום הכיפורים. אלישע שלם הולך אחריו פלוגה ב', מאיר הר ציון, הפלוגה שלו אמורה למעשה לפרוץ לתוך תחנת המשטרה שבה אנחנו עומדים כרגע. אחריו, אלישע שלם אמור, במגמה אחת אחריו, לתת בעצם חיפוי תוך ירי מסיבי, בעיקר על הצריכים, על שני הצריכים, אוזני המיקי מאוס של המשטרה. אחר כך, עוד שתי פלוגות, פלוגה אחת, שאמורה למעשה לעלות על הרכס שמעלינו. תסתכלו, הרכס כאן ששולט, בסדר? תסתכלו, אתם רואים, רואים פה איזה גל אבנים, רואים איזה גל אבנים שהולך ומטפס, אתם רואים? בסדר? ולמעלה יש איזה כמו שפך כזה של איזה בור מים שחצוף שם או משהו כזה. בסדר? אמורים בעצם לעלות לשם, יש שם איזשהו בית מגורים, על פי המודיעין יש שם איזושהי נוכחות, מגורי שוטרים או משהו, בסדר? ומפה בשם וקסי, שאמור בעצם להוביל כוח אחד לשם. אריה בירו אמור להוביל בעצם על הכביש, פשוט לנסוע על הכביש, להגיע עד העיקולים שלפני תנא עומרים, ולבצע חסימה לכוחות שיעברו מכיוון צפון. כמובן שבתוך כל זה, כוח אחד בפיקודו של אבי הצנחנים. מי זה אבי הצנחנים? מרסל טוביאס. מרסל טוביאס, נכון, מרסל טוביאס, שאחר כך גם נהרג בצניחה בזעיר, אבל באמת אני חושב עם מאזן הצניחות הכי גדול אי פעם בתולדות צה"ל, אם אני לא טועה, אלא אם כאן מישהו יתקן אותי. מזמן לא, בתקופתו. בתקופתו, כן, תקופתו כמובן. והוא למעשה, סמגד, אמור להוביל את כוח העתודה, כשבתוכו נמצא הרופא דוקטור מוריס אנקלביץ', לימים עברית למשה אגמון, בעל איתור העוז מפעולת הרהואה, עוד מעט נספר. ירמי ברדנוב, קצין החבלה, נמצא איתו, אמור להגיע בעצם עם 450 קילוגרם חומר נפץ כדי לפוצץ ולהעלות את המשטרה הזאת באוויר. וכל הטור הענק הזה, על סדר גודל של כ-50 כלי רכב, בעצם, כמו שאמרתי, פורקים, עוברים לשלב הרגלי ומתחילה תנועה. חוצים את הגבול, פחות או יותר, שימו לב, אם הכביש עובר פה מתחתנו, אתם רואים את, שוב פעם, את מגרש החנייה. אתם רואים את מגרש החנייה?
מי שמדפדף ככה ומדקדק בטופוגרפיה שמסתתרת מאחורי כל התיאורים שיש על פעולת הרעווה, למד שנקודת חציית הגבול לא הייתה בכביש, בכביש מספר 60, אלא טיפ-טיפונת מזרחה. התיאורים הם שמאיר הר ציון, כשהוא מתחיל בעצם להוביל את כל הטור הענק הזה, מה שנקרא, איך כתוב שם באחת העדויות, מתחיל לטפס בעצם על הגבעות. לטפס על הגבעות זה ודאי לא לעבור בתוך המרזב. זה דבר אחד. הדבר השני, אני רואה ככה מבין השורות איך אריה בירו ווקסי עוזבים את הטור העיקרי, פונים מערבה עד שהם בעצם עולים על כביש נחל חברון. כלומר, החצייה הייתה פחות או יותר באזור ההוא. אוקיי? תסתכלו, רואים שם איזה מגדל, איזה אנטנה ששוברת את קו הרקיע. בסדר? מעל מיתר, אז זה פחות או יותר האזימות, יש שם איזושהי דמות. שם באזור הזה בעצם חוצים. שתי פלוגות פונות מערבה, פלוגת החסימה שהולכת על נחל חברון, והפלוגה של וקסיס שבעצם עולה למעלה. וכל היתר, פשוט תסתכלו, זה האזימות. רואים שם דמות בשדה? זה ציר ההגעה של פלוגה א', פלוגה ב', בסדר? והעתודה, כל השלוש למעשה מגיעות עד אל מול הפתח של המשטרה שבה אנחנו עומדים כרגע, ואז מחכים לשעת השין. ואז הבאסה הכי גדולה, זה שבעצם לאורך כל שלב התנועה אל היעד, הכל שקט, הכל שלב. מאיר הר ציון מתואר כמי שמגיע עד 80 מטר מהמשטרה, מרים משקפת, הוא רואה שני שוטרים מטפלים בשלושה סוסים שנמצאים בחצר המשטרה. אגב, המשטרה, אנחנו עומדים בתוך המבנה עצמו, אבל סדר גודל של כ-20 מטר מקירות המשטרה, 20-30 מטר, בעצם היו שתי גדרות בקר פשוטות, וביניהם בעצם טלטלית ככה במרחב שביניהם. והוא מרים משקפת, והוא מזהה את השער, והוא מזהה את הסוסים, והוא רואה כאן שני שוטרים ערים, ומחכה לרגע הנכון. ובשעה אחת בלילה, כשהוא ככה מתארגן לקראת פריצה, פתאום, בום, פליטת כדור. אחד החבר'ה שלו פולט כדור. הדבר הזה, בלילה השקט, מהדהד בתוך הוואדי, ועל המקום ישר הסוסים מתחילים לצהול ולהשתולל. שני השוטרים מיד קולטים, רצים פנימה לתוך המבנה המרכזי, מאירים את כולם, זקיפים עולים לצריחים. עכשיו תבינו את הסיטואציה של השניות האלה שבהן צריך לקבל החלטה. למה אני אומר צריך לקבל החלטה? כי 80 מטר זה לא מעט. 80 מטר לקבל החלטה שמסתערים למרות שאיבדנו את אפקט ההפתעה, זה החלטה מה זה גורלית. 80 מטר להסתער שאתה כבר תחת אש, זה כבר סרט. זאת אומרת, זה מה שנקרא בשבריר השנייה לקבל את ההחלטה עם חזלש, או שהעסק ממשיך. ומאיר הר ציון בשבריר שנייה צועק קדימה, הסתער, ולמעשה מתחיל קרב. אגב, קרב, שאני כבר מקדים את המאוחר, כולו מסתכם ב-20 דקות. זאת אומרת, כל האירוע כולו 20 דקות, אחר כך עוד 40 דקות של הכנה לפיצוץ, בסדר? ובשלוש בבוקר, אחרי שכולם בעצם, אחרי שנסו ירדנים לכל עבר, שוטרים, חיילי ליגיון שהספיקו להגיע וכן הלאה, משמר לאומי, בשלוש למעשה חוצים חזרה בעצם את הגבול לשטח מדינת ישראל. בקרב עצמו, ב-20 דקות האלה, מה קורה? מאיר הר ציון פורץ בעצם פנימה דרך השער. הבעיה שלא זאת בלבד שאיבדנו את אפקט, את גורם ההפתעה, אלא שבעצם מסתבר, וזה דבר שהיה קשה לצפות אותו לפני כן, שבעצם הטלטלית הזאת שהקיפה עם שתי גדרות שנמצאות בשני צידי הטלטלית הזאת, למעשה חייבו את כל מי שפרץ פנימה לתוך תחנת המשטרה להיות בעצם מתועלים אך ורק לשטח הצר הזה. וזה אומר שגם פלוגה א' וגם פלוגה ב' שצריכה לבוא בעקבותה, ואחר כך כל החבלנים, כולם בעצם צריכים להיכנס דרך אותו מעבר צר, דרך הפתח הדרום-מזרחי, בסדר, לתוך הצר המשטרה. וזה באמת הייתה מלכודת מוות, ולכן באמת לא מעט חטפו. אז קודם כל, עם הפריצה לתוך השער, מי שהיה אמון, או מי שהיה צריך לפוצץ בעצם את השער, היה גדעון קרסל, שאתה חבר טוב שלו, זאב, נכון? אתם הייתם פה ביום שישי האחרון, איפה זאב?
נכון? זהו, אתה שלחת לי תמונות. הוא גר, הוא שכן שלך במיתר נדמה לי, נכון? לא, הבן שלו במיתר, הוא תושב ותיק, פרופסור באוניברסיטת בן גוריון. מזרחן. והרבה שנים תושב המדרשה. בן גוריון, שדה בוקר. הוא נפצע תוך כדי הניסיון לפרוץ בעצם את השער, בעצם השער היה חצי פתוח, אבל תוך כדי הטיפול שם בשרשרת, כן, בניסיון איכשהו לטפל את השער. אחריו למעשה נכנסת פלוגה א', כשעם פלוגה א', הממ"מים של מאיר הר ציון, דוד בן עוזיאל, טרזן, אותו אנחנו נפגוש בחלק העיוני בבית ספר שדה, מיכה בן ארי, מיכה קפוסטה נמצא פה גם כן. למעשה התפקיד שלהם לטהר תעלות מסביב למשטרה. מיכה קפוסטה פורץ פנימה, איך שהוא פורץ פנימה גם הוא חוטף שני כדורים בברך, נסוג בעצם אל השער ואז חוטף עוד כדור אחד, אבל הפעם מאחורה. מאיר הר ציון בעצם בא להיכנס לתוך המשבצת שלו כדי לפרוץ את הדלת הפנימית על מנת להיכנס לתוך המשטרה, ואז הוא חוטף בעצם מלמעלה כדור אחד לצוואר, ולמעשה גם הוא נמשך אחורה. תוך כדי בו בזמן, כשבעצם חיילים ירדנים בעצם זורקים רימונים או יורים מלמעלה, החבר'ה פורצים פנימה, בתוך החדר של האלחוטאי בפנים מחכה חייל ירדני עם מקלע, איך שנפתחת הדלת, פתאום טה-טה-טה-טה-טה, כן, צור, כן, שפוגע במי שמנסה להיכנס. בסופו של דבר אנחנו יוצאים מכאן עם 9 פצועים מהאירוע הזה, וכמובן, הפצוע הקשה מכולם, המוגדר פצוע אנוש, למשך תקופה ארוכה, הוא מאיר הר ציון. כאן לתוך התמונה נכנס כמובן הסיפור הידוע של דוקטור משה אגמון, מוריס אנקלביץ', בעצם הרופא הגדודי, גדוד 890. ופה צריך להכיר את הסיטואציה שכולה גם כן אולי כמה דקות בודדות, שברירי שניות, אבל הרות גורל. למעשה הרופא מוריס אנקלביץ' מטפל במאיר הר ציון שנפגע ונגרר בעצם אחורה, אבל הוא מטפל בו בתוך החצר עצמה, כשהוא בעצם חשוף לאש מגג המשטרה ומשני הצריחים. יתרה מזאת, כדי לנסות לעשות איזושהי דיאגנוזה, כדי להבין מה קורה בכלל, הוא צריך להדליק פנס. והוא כותב, אחר כך, לימים כשהוא מספר, איך ברור לו שכשהוא הולך להדליק את הפנס, הוא הולך לחטוף, אבל אין ברירה. ואז כשהוא מדליק את הפנס, הוא רואה את הגודש המטורף בצוואר של כלי אדם, גודש עצום בכלי אדם. הוא מבין למעשה, הוא כותב, שמאיר הר ציון בלי דופק, כן? למעשה זה עניין של שניות, של דקות, ועל המקום עושה פעולה כירורגית שלומדים אותה בקורס חופשים, כן? אבל מחפשים באיזה אירועים יוצא לעשות אותם, וזה לא קורה כל כך הרבה. ואני מדבר על מה שנקרא פיום הקנה או טרכאוסטומיה, שכולה נועדה בעצם פשוט לשחרר את כל הרסק הזה שנוצר בדרכי הנשימה העליונות, בחלק העליון של הקנה ובמטרי הכל, פשוט לעשות מעקף, והוא פשוט פותח בחלק התחתון של הקנה. בסדר, חתך עם סקלפל, לא עם קנה של עוזי, לא עם ציפורניים, לא בפה, אלא פשוט חותך בסקלפל. הוא אומר, היה לי סכין ניתוח, בדיוק לדברים האלה, עושה עם תיק רופא גדול, פותח, מכניס את הקנולה, שזה בעצם הצינור המוליך, פותח פתח אוויר ועל המקום. מי שמכיר את זה, אני אומר את זה בתור חובש קרבי בצבא, כן, רואים מיד, בסדר, איך בום, פתאום מתחילה נשימה, פתאום יורד הגודש, ולמעשה ממש אפשר להגיד, זה עניין של שניות, של שברירי דקות, בין חיים למוות. ועל הדבר הזה, תחת אש, בחושך, עם פנה שמסגיר אותו, בתנאים לא תנאים, מוריס אנקלביץ' לימים יקבל את איתור העוז. אגב, הוא יקבל אותו רק הרבה יותר מאוחר, ב-1974. בעצם על הפעולה הזאת שהוא עושה תחת אש, שמציל את חייו של מאיר הר ציון. מציל את חייו, אבל כמו שפתחתי והקראתי מתוך הספר של משה גבעתי, כאן אולי מאיר הר ציון יצא אולי מקשירות קרבית מלאה, וכאן בעצם מסתיים גם, אפשר להגיד, כמעט מסתיים גם פרק פעולת התגמול. יהיה עוד מבצע לולה ויהיה עוד טיפונת, אבל תחשבו, כל זה קורה בספטמבר 11. כן, 11 בספטמבר, אנחנו מדברים על זין בתשרי של שנת תשי"ז, לא הרבה אחרי כבר תפרוץ מלחמת סיני, בתם פרק פעולות התגמול של שנות ה-50.
אוקיי? גם עבור מאיר הר ציון תם פרק. זאת אומרת, כאן, כמו שראיתם שהקראתי מתוך הספר, מתחיל בעצם הקרב על החיים, השיקום, ואולי משה ירצה להגיד על זה מילה, רק אם בא לך ואתה רוצה, אתה מוזמן בשמחה, זה חלק שאני... אני לא יכול לספר כשאתה פה. אני לא רוצה להפריע. אז זהו, אז אני רק אסיים פה את החלק הזה של הפעולה. כמו שאמרתי, כל מה שעכשיו סיפרתי לקח 20 דקות, אחר כך נכנס לפעולה עם ברדנוב, עם החבלנים, מעלה את המשטרה הזאת באוויר, מתרחקים כולם, כמו שאמרתי, 200 מטר, לימים יספרו לוחמים, איך שהם מורידים ככה את הראש, ולמעשה כל הרסק הזה אף עליהם כמעט לכל עבר, בכל מקום שהם בעצם משכבו כאן מסביב, מקפלים, חוברים בסופו של דבר כל הכוחות, ובמקום שבו הם חצו, דרכו הם גם חוזרים אל הרכבים. למעשה דיין ואחרים כבר בעצם מחכים פה לעשות תחקיר על המקום בשטח ישראל, אבל ממש קילומטר וחצי מהגבול. אפשר לסכם את הפעולה עם 20 ירדנים הרוגים, חלקם חיילי ליגיון שבעצם כבר הספיקו להגיע מכיוון צפון ונתקלו בחסימה של אריה בירו שהתכתש איתם. לכוחותינו, כמו שאמרתי, 9 פצועים, ביניהם, כמו שאמרתי, מאיר הר ציון הידוע מכולם, גם מיכה קפוסטה וגדעון קרסל ועוד 6 אחרים. אגב, משה שביט בספר ביוגרפיה שמשה דיין מספר, כן? שהוא עומד פה באחד הגבעות, מגיעים אליו ומי שלוחש לו באוזן, הר נפצע, הר ציון. הוא מבין שזה לא משהו שהוא הגיוני בכלל, והוא נוסע עם הרכב שלו לבית חולים סורוקה. והוא שואל על המיטה... לא, הדסה, אין סורוקה עוד. איך? הדסה שבבאר שבע, כן. הדסה בבאר שבע, שואל ליד המיטה שלו איזה יממה, ואז כשהוא מתחיל לראות סימני התאוששות אור חיים, הוא אומר אוקיי, אם הוא שורד את היממה הראשונה, אז כנראה אז הוא בסדר. כן. וכמו שפתחתי ואמרתי, אני אומר פה בשביל הפרופורציות, וכאן אני אעביר באמת אליך את רשות הדיבור, מאוד נשמח. באמת אני חושב שיש פה קו פרשת מים. ואם עד גיל 22, מאיר הר ציון, היה לוחם הנועז בשטח, בפעולות התגמול, אנחנו צריכים להבין את הפרופורציות של כמעט 60 שנה, 58 שנים של הקרב על החיים, על השיקום ועל ההמשך, וכאן אני אעביר אליך את רשות הדיבור, משה. מי שלא מכיר, משה הר ציון, הבן של מאיר, שבדיוק דיברנו לפני כן, היית פה ממש לאחרונה גם כן, חטיבת יהודה עם מח"ט יהודה, גם כן עשו פה פעולת שחזור להרעווה. אז בבקשה. טוב, אני... תשאיר, לא נדבר הרבה. אני לא התכוונתי לדבר, אני באנו יותר ככה לכבד בעצם את אנשי בית ספר שדה סוסיא, שבאמת מתחילים פה עכשיו איזשהו מסורת שכבר מרכזי סיור ובתי ספר שדה אחרים כבר מתחילים לחכות, וזה בעצם מתחבר ובקשר ישיר לכל הפעילות שאנחנו היום עושים כעמותה להנצחת מאיר הר ציון. אחד הפרויקטים המרכזיים והראשונים זה באמת אותו ספר שדורון הציג פה בתחילת הסיור, שבעצם נותן רקע היסטורי הכי מדויק שאפשר לגבי המאורעות, ואני מוכרח לציין את הדיוק בהדרכה שלך, בהרצאה שלך. זה אחד הדברים באמת, יש כל מיני סיפורים וכל מיני דברים, וקנה של עוזי וסיפורים אחרים. המטרה שלנו באמת לעשות את הסיורים, לעשות אותם כמה שיותר מדויקים וכמה שיותר, גם ככה זה נשמע היום די מטורף כל הדברים האלה, גם פעולת הרבה, גם פעולות אחרות. דרך אגב, זה לא היה פעולה יוצאת דופן, היו עשרות כאלה עוד לפני זה, שאנשים נפצעו ואנשים נהרגו ואנשים לא חזרו, ואני מניח שבהמשך הסיורים גם יתוארו פעולות אחרות. אבל באמת ישר כוח גדול יפתח לך ולכל הצוות על הפעילות הזאת שרק מתחילה. סיור ראשון, באנו באמת לכבד. אני לא אספר יותר מדי, אם אני אתחיל לדבר זה יהיה הרבה, אז אני לא נלאה אתכם, אבל באמת ישר כוח, אולי אחר כך למעלה נגיד עוד כמה מילים, אבל באמת ישר כוח גדול. בסך הכל הדמות הזאת של מאיר הר ציון הייתה באמת דמות ייחודית, באמת איך גבעתי מגדיר אותה, דמות חד פעמית, שיש הרבה מה ללמוד ממנה, קצת
משוגעת, קצת יוצאת דופן בהרבה מאוד תחומים, ובמקום השומם הזה, כן, המקום שככה מסתכלים בנו לפה בתחרה, פה כלום חוץ מאיזה עדר עיזים מסתובב, אבל זה המקום שהשתנו חייו, והקרב המרכזי, הקרב הכי רציני, הקרב על המשך החיים, על השיקום, התחיל למעשה כאן. אז תודה לכל מי שהגיע, ואני באמת לא רוצה להפריע פה להדרכה המעולה. תודה. כן. אז זהו, אני רוצה, באמת יש כאן שני אנשים שחשוב לשמוע אותם. קודם כל, זאב זיוון, למי שלא מכיר, חוקר נגב ידוע... פרסומת מיותרת. לא, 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 מה? מרצה באוניברסיטת בן גוריון, ממקימי כפר הנוער ניצנה, יחד עם לובה אליאב, חבר של דורון. אתה הפעם קודמת שהיינו כאן, הערת כמה הערות חשובות. קודם כל אני אומר בשם זאב, אבל פה אני גם רוצה להחזיר אותך כמה? 3 שנים שהיינו פה, כשעשינו פה פעולת שחזור אי שם? זאב אחראי לכך שגרשון דובנבוים מונצח מדרום למחסום, למרות שהוא נהרג בגשר שמצפון למחסום. כי זאב אמר, מי יעבור את הקו הירוק כדי ללכת לראות את הגשר? אף אחד לא יעבור. יש שם גם שלט למבצע יונתן. נכון. וזאב טרח והעביר את ההנצחה לדבמבם לשם, בסדר? וזה צריך להזכיר. ברשותכם, איפה איציק? איציק? תרצה להגיד כמה מילים על יוזמת ההנצחה לחיל הרפואה? אני מאוד אשמח. אז אחרי זה, בסדר? בכבוד. שלום לכולם. כמו שאמרתי, היינו פה ביום שישי עם גדעון קרסן. אז הקצינים של מאיר הר ציון, כולל הוא כמובן, הם פצועי התקרית הזאת קודם כל, הם מסתערים ראשונה והם נפצעים אחד אחרי השני. גדעון קרסל ראשון בכניסה לשער, הוא מוצא אותו פתוח, יש לו מטען חבלה על הגב, הוא לא משתמש בו לפרוץ כמו שתוכנן, ואחריו הסתערו מאיר ומיכה קפוסטה והם ברשימת הפצועים. גדעון קרסל שתק 50 שנה, אנחנו מכירים כל כך הרבה שנים, הוא אף פעם לא אמר כלום. עד שמיכה קפוסטה כתב את ספרו, לא ידענו עליו וחלקו בצמחנים של אז, ואז אמרתי לו, תגיד, מיכה קפוסטה צריך לכתוב ספר כדי שאני ידע את קורותיך. אבל כשביקשנו אותו לבוא ביום שישי, הוא נענה ברצון עם אנשי מיתר, והיה לנו פה בהחלט מפגש מרגש ומאוד מיוחד. אבל אני רוצה להגיד משהו אחר, לצעירים שבינינו. הזקנים את הסיפורים של אז מכירים, אבל אני אומר את זה לצעירים מאוד שבינינו, לגיל הנכדים שלי והבנים שלי פה. אני שייך לדור של גבעת תחמושת. אנחנו אישרנו על הגבעה ההיא 36 הרוגים, גדוד 66 של יוסי יופה. יש קו מחבר אחד, לא בין עוצמת האבדות במקום הזה, כי במקום הזה יש הרוג אחד סך הכל, ויש פעולה אחרונה באותו חודש של מבצע שומרון עם 28 חללים, תדלגו אחר כך לקרם עם 20 וחללים, אבל תלכו את הדרך מכאן לגבעת תחמושת, ותראו את החוט המחבר של הצנחנים. זה מה שרציתי להסיף. אני חושב שזה חשוב, לא רק בבריאות שבנה לעצמו מאיר הר ציון בחוות שושנה, אלא במורשת שהוא השאיר לנו, שהתגייסנו שנים אחריו, ורצינו ללכת בדרכו. וגבעת תחמושת זה תחנה בדרך. ויוסי יופי היה גם פה. הביאו אותו מבד, הוא הצטרף, הביאו אותו, אספו אותו מבד אחד. אמת. זהו. רגע, שנייה, אני אציא את זה ככה, יהיה יותר קל, שנייה. שלום, שלום, איציק אמיתי. תצמיד אל זה, שישמעו. רציתי לשתף אתכם בחלום, אבל זה עוד פתוח לביצוע. כך שזה לא משהו שאני מספר על העבר, בשונה כאן מכולם. כשהגענו לפה, לתל העומרים, לפני 14 שנה מגוש קטיף, אז אני כמי שגדל כילד, פרקי אומן, מאיר הר ציון וכו', חשבתי שהדבר המתאים ביותר זה כמו שיש מבנה גדול, אנדרטה גדולה, קורסים וכו' בלטרון, המקום הטבעי ביותר שבו יתחנכו
שבו יהיה טקס הסיום, שבו יהיה בית ספר לרפואה, לא יהיה בצריפין, אלא יהיה פה, על הגבעה הזאת. לצורך כך יצאתי עם צביקי בר חי, ראש המועצה, לשבת עם הקרפר, קצין הרפואה הראשי, שנתן את ברכתו לעניין והתחלנו לחשוב איך עושים את זה. מעבר לכך, לעשות טקס, שיגיעו לפה החבר'ה של הצלחנים. לצורך כך המגד נתן את ברכתו, זאת אומרת המפקד בית ספר בבח צנחנים. בבח צנחנים, במקביל לבח נחל, בגלל שהיה גם חבר'ה של הנחל היו, וגם זה לא רחוק מפה. ותוכנן כאן אירוע גדול. לצורך כך, מאיר הרציון נתן את הבטחתו שהוא מגיע, שישבתי אצלו בבית, והוא היה שותף לעניין, אותו הדבר הרופא, שאז עוד שניהם היו בחיים. ואז פרצה מלחמת לבנון השנייה, וצהל הודיע ביטול על כל האירועים, ומאז זה חלום שמי שיכול לקחת את זה על עצמו, יברך. אני אשלים רגע את מה שנאמר כאן. אני יורד מהגבעה הזאת עם קושייה גדולה מנסרת בחלל האוויר. מאז, מה שאיציק סיפר, לא רפו הניסיונות, זה באוויר. אני יונתן שמיר, מהנדס המועצה, שיתף אותי קצת בעניין, צביקי ברכה, אני שמעתי על כל מה שסיפרת באמת דרך אנשי המועצה. ואז הסתבר דבר מדהים, שכל השטחים שנמצאים פה מסביב על המורדות של הגבעה, יש עליהם בעצם בעיה משפטית עם תביעות בעלות של ערבים, בעצם אנשי האזור על כל השדות, ואתם יודעים איך זה עובד. גם אם ראשי הכיפות יכולות להיות אדמות מדינה, כל עוד אין שביל גישה אפשרי, שבחינה סטטוטורית הוא כשר והוא אדמות מדינה וכן הלאה, אז בעצם אי אפשר לאשר שום דבר. עכשיו, למה אני יורד מכאן בקושייה גדולה? הייתכן שהירדנים יקימו כאן תחנת משטרה בשנות ה-50, ושחוסיין לא ילאים כאן אדמות באופן כזה שכשאנחנו נירש אותו הן תהיינה אדמות מדינה? זאת אומרת, באיזשהו מקום כאן מסתתרת איזושהי דרך שהובילה בצורה כזאת או אחרת אל המשטרה, וז'אבו, אתה בתור מחזיק אוסף תצלומי האוויר של האזור, של גזרת יהודה, אני לא יודע איפה אתה, צריך לחפש את המפה המתאימה. מן הסתם הייתה... מן הסתם הייתה דרך שעלתה אל תחנת המשטרה, שבעצם הולאמה והייתה שייכת בעצם לשלטונות ירדן, ושאם נאתר אותה, נוכל לסמן אותה, ואולי באמת החלום שלך יקרום עור וגידים, ותקום פה אי פעם, כן, איזושהי אנדרטה או איזושהי הנצחה לחללי חיל הרפואה לדורותיהם, במקום, או בית ספר לרפואה. אני פרה פרה, לאט לאט. כן, בסדר, עם כל הסיבוכים, אבל זה עשה את העסק הרבה יותר פשוט, וכרגע, כמו שאני מבין ממהנדס המועצה, הרעיון הזה כרגע עוד לא בר ביצוע, אך ורק בגלל הדבר הזה. איפה הדרך? איפה היא? איפה היא? אין לי מושג. אם מישהו יוכל לעזור בעניין, אני אשמח מאוד. אין מצב שבצבא אין תצ"א מהתקופה הזאת. לא, צריך להיות, נכון. לכן אני אומר, צריך לאתר אותה. חברים, יש למישהו עוד משהו להוסיף? אנחנו נצעד בעצם פחות או יותר על התוואי שבו גם צועד גדוד 890 חזרה אל נקודת החצייה של הגבול, בסדר? לכיוון דרום מערב, בסדר? עד הכביש, כביש 317, עד שנפגוש את האוטובוס. יש אפשרות את... ככה שתי נקודות. הנה, זהו. בעצם שלוש נקודות. להבהיר ולבאר ואולי להוסיף על מה שכבר נאמר. קודם כל שווה גם להסתכל אחורה ולראות עכשיו בעצם איך המשטרה נראית בלילה עצמו בפשיטה. אם תביטו רגע שנייה אחורה לעצים, הנה התקרבנו ממש, בסדר? אמרתי באוטובוס, לא כולם היו, גם החיילים לא היו. קו העצים הצפוני של יער יתיר הוא בעצם קו הגבול. צריך לזכור שיער יתיר, אם אפשר להגיד, נוסד.
כן, על ידי, ביוזמתו ובעידודו של יוסף וייץ. עשיתי פה משהו, זה בסדר? בסדר. כן? של יוסף וייץ, איש מחלקת הייעור של הקק"ל, בשנת 1964, זאת אומרת, זה רעיון שנהגה ב-1964, כשכל המטרה של יער יתיר היא בעצם להנחיח את מדינת ישראל על הגבול שלה עם ירדן. גבול שאין בו גדר כמו מבצע שעון חול בגבול מצרים, כן, הגדר המטורפת או היום בלבנון, אין בעצם כלום חוץ מגלי האבנים שמסמנים את הגבול. ולכן הייתה חשיבות גדולה מאוד בלהנחיח, כן, בלהיות יושבים על הגבול, אם לא בהתיישבות, אז ביער, ויער שאחריו גם באה מצודת היערנים שלו, שאגב נחנכה בחודש ניסן של שנת תשכ"ז, 1967. ואיך יוסף וייץ אומר שם בנאום החנוכה, איפה אבינועם פה? אני פה, אבינועם ניסים פה, איש בית היערנים או מרכז לימודי שדה, הלך נראה לי, כן? הלך לרכב. איך הוא אומר? במקום שבו נתכוננה מלכות דוד בראשיתה, הוא מתכוון להרי חברון, אנו מכוננים היום, עכשיו זה לא יישוב, כן? אבל הנה מדינת ישראל יושבת על הרי חברון. זאת הייתה התפיסה והתודעה הגיאוגרפית כשהוקם בעצם יער יתיר. אתם מבינים שהם התחילו לנטוע ב-1964, אז נכון שעוד נטעו אחר כך עוד טיפון לצפון, אבל בגדול, מקום שאליו מגיע היער בקצה הצפוני, הוא בעצם מה שהיה אז הגבול. אז אתם מבינים שפה פחות או יותר הגדוד חוצה בעצם את הגבול, לא צריך לקרוע שום גדר, לא צריך קאטר, לא צריך כלום, פשוט חוצים. ושאלה שרה, איך רואים מכאן את הגבעה, איפה היא נמצאת? אז תסתכלו, קודם כל, אתם רואים ש... כן, יש את צי הגובה כמובן, השלוחה הנמוכה. רואים מין גבשושית מצולקת כזאת, בסדר? על הרכס. אתם רואים לאן אני מצביע? מתחת בסדר? לבתים. מתחת לבתים הגבוהים ביותר בקו הרקיע, כן. בדיוק מתחת, על הרכס הנמוך, בסדר? המגובשש והמצולק, זו בעצם המשטרה. בסדר? פחות או יותר, זה כיוון התנועה. כשמשה גבעתי מספר, או בכלל בעדויות אחרות, שמאיר הר ציון מרים משקפת ורואה ופה ושם, כן, לאט לאט מתקרבים. בסדר? תחשבו שרואים פה מבנה גדול, שוב אני אומר, בגלל שמכירים את תחנת המשטרה ביתיר, בלוציפר, אנחנו יכולים לדמיין ולשחזר בקלות איך היא הייתה נראית, הממדים שלה וכן הלאה. זה דבר אחד. דבר שני שרציתי להמחיש מכאן, תסתכלו, תראו, אתם רואים את האנטנה הגבוהה ששוברת את קו הרקיע, אתם רואים אותה? יפה. זה היישוב אשכולות, שיושב על נקודת גובה 614 מטר מעל פני הים. למה אני מזכיר את הגובה? כי זה מה שנקרא משלט 614. זאת אומרת, בלשון הצבאית של תש"ח זה משלט 614. בערבית הוא נקרא רס אל-נקב, ראש המעלה, היות והוא נמצא בראש מעלה שבא מכיוון קיבוץ להב. בסדר? ולמעשה, כשסיפרתי תוך כדי נסיעה שכוח מחטיבת אלכסנדרוני תופס נקודות בדרום הר חברון, נקודות שולטות, אז משלט 614 זה אחד מהם. ליד המחסום, עכשיו כבר רגע אנחנו לא רואים, גבעה 432 זאת נקודה נוספת, עוד נקודה אחת צפונה, תסתכלו על שיא הגובה שאתם רואים שם, אלה נקודות שנתפסו על ידי חטיבת אלכסנדרוני בסוף מלחמת השחרור, ולכן המרחב הזה של דרום הר חברון הפך להיות קלף מיקוח עם הירדנים בהסכמי שביתת הנשק. תמורת האזור הזה, בסדר, בעצם קיבלנו את ואדי ערה, וככה התעצב בעצם הגבול עם ירדן. למי שלא היה באוטובוס, על רקע זה סיפרתי למה ועדת השמות כבר הספיקה לתת את השם אשתמוע לכפר סמוע. ולכן בגלל זה כשקם היישוב שמעה, נתנו לו שמעה, כי אשתמוע כבר היה תפוס בכפר סמוע. במילים אחרות, למשך כמה חודשים, זה היה מה שנקרא, אם תרצו בוא נקרא לזה, בתוך הקו הירוק של מדינת ישראל של אותם ימים. למשך כמה חודשים. בסדר? זה דרום הר חברון, ובתפיסה של בן גוריון, עם ועדת השמות, זה חלק מהנגב, ואם קריאת השמות העבריים למפה ההיא של 48 התחילה מהנגב, כפי שדרש יהודה זיו בראשית ויקרא במדבר, בראשית שמות ויקרא במדבר דברים, כן? השמות מתחילים להיקרא מן המדבר, אז דרום הר חברון היה בכלל המדבר, בכלל הנגב, וכאן כבר ניתנו שמות עבריים, בסדר? לגזרה כולה. עד איפה? עד קו אשתמוע. באמת, עד קו אשתמוע. ודבר אחרון, תראו,
בואו נתרומם טיפונת מעל הסיפור, נקרא לזה הסיפור הטכני של פיצוץ משטרת הרהואה, וניכנס ככה קצת יותר לעומק באמת בשתי נקודות מאוד מאוד קטנות שאני רוצה להדגיש. קודם כל, תסתכלו מה מספר מאיר הר ציון לנעמי פרנקל, וזה מופיע בפרקי יומן. צריך לומר שהרבה ממה שמשה גבעתי עשה כאן בספר, זה לשלב דברים שבאמת הוא הביא מהארכיון צה"ל עם דברים שמופיעים כבר בפרקי יומן. והאמת, באמת צריך להגיד לזכותו יאמר שאין כאן אבן שהוא לא הפך, זה פשוט מדהים. מסתעף, אגב, יש שיראו בזה גם חיסרון, כי אין כאן רצף ומסתעפים להמון המון פינות, אבל מי שמחפש מחקר, מי שמחפש את המידע, בסדר? אז באמת אין כאן אבן שמשה גבעתי לא הפך בכל מה שקשור לביוגרפיה של מאיר הר ציון, שהיא ממילא גם הסיפור של מדינת ישראל בשנות ה-50, אם תרצו, ילדותו של מאיר הר ציון בשנות ה-40, היותו חייל בשנות ה-50, ואחר כך גם פרקים נוספים שצריך להזכיר, יש פה גם אנשי התיישבות, לא לשכוח גם את הפרק הזה, של מאיר הר ציון גם בהתיישבות, וגם בסיוע בגוש אמונים, בעלייה לקרקע של היישוב נווה צוף ויישובים נוספים, כשמאיר הר ציון מצא את עצמו, לוקח חלק בפעולות ההתיישבות, בגזרות שהוא חדר אליהן בלילות במסגרת פעולות התגמול. כותב, מספר מאיר הר ציון לנעמי פרנקל בספר פרקי יומן, התקופה שלפני פציעתי הייתה תקופה מוזרה. כבר השתתפתי בעשרות פעולות וסיורים ומעולם כדור לא שרט אותי. סמוך לפעולה שבה נפצעתי, השתתפתי בסיור לאורך הגבול בעמק בית שאן, נפגעתי וכדור שרט את ידי. שריטה קלה בלבד ובכל זאת פגיעה. תנסו לקרוא בין השורות. זהו, המזל נקרא. ובכל זאת פגיעה. שריטה קטנה, אבל פגיעה. כי מאיר הר ציון נתפס באמת כבלתי פגיע. אין פחד, אין... כל מי שמכיר את ההרפתקאות, את ההליכות אל מעבר לגבול, את מה שבעינינו נראה היום כל כך בנאלי, אבל ללכת מ... היום בני הנוער עושים את זה, הולכים לתקוע לים המלח. אבל ללכת אז מעין גדי לרמת רחל, זה בעצם לחצות דרך שטר ירדן לירושלים. זה מטורף. כן? בכל זאת זה פגיעה. עבר זמן קצר ושוב נפגעתי בשעת סיור, כדור ברגל, שבועיים בבית חולים. שאגב, זה קרה שבועיים שלושה לפני פעולת הרעווה. בפעולת הרעווה, כשהתחילו ללכת לעידנה, אז יש עדויות שמאיר צלה. מאיר ככה לא מאה. הלאה. שבועיים בבית חולים. כשיצאתי לפעולה הגדולה שבה נפצעתי קשה, עדיין הייתי צולע קצת, ואז נפגעתי פגיעה חמורה באמת. שלוש דרגות. בהתחלה שריטה, כדור ברגל, ואז, שוב אני אומר, בהגדרה של רופאים, של מוריס אנקילביץ' ורופאים אחרים שטיפלו בו לאורך תקופה ארוכה, כמעט שנתיים, גם חודשים בבית חולים, ואחר כך גם שיקום. אגב, משה גבעתי מספר, הוא מספר בפרקי יומן, רק משה גבעתי מוסיף שהוא שמע באקראי, שאנקלביץ' אמר עליו שאין סיכוי שהוא יצא מזה. אז, ממש בימי הפציעה עצמה, עדיין, שלוש דרגות, דרגה אחר דרגה. לפני הפציעה הקשה אמרתי לחבריי, הזקן הטוב שם למעלה מזהיר אותי. בחור, הגיע הזמן להפסיק. אם לא תשמע בקולי, אוי ואבוי לך. וכך היה. כשמאיר הר ציון התחיל, הוא היה כמעט חודש חסר הכרה. חודש וחצי, אחר כך מאורפל הכרה, לקח באמת המון זמן. לאורך כל תקופת האשפוז שלו, עוד לפני תחילת השיקום, באמת התנדד בין חיים למוות. ההגדרה היא שהרופאים באמת נלחמו על חייו, שעות אחרי שהוא הובא ל... זו הייתה שלוחה של הדסה באיזשהו בית ערבי בבאר שבע העות'מאנית באותם ימים. וככה, אחרי שהוא יצא מתוך המצב הזה ופתח עיניים והתחיל קצת לזהות וחזר בעצם להכרה מלאה ונשאר צלול לחלוטין, הוא בעצם הבין. א', שהוא לא יכול לדבר, או שלימים יהיה קשה עליו על הדיבור, אבל בהתחלה הוא ממש לא דיבר. וב', שכנראה הכדור שפגע בכלי דם, גם פגע בעצבים. ולכן, עם יד אחת הייתה לו תחושה, אבל הוא לא יכל כמעט להזיז אותה, ויד אחת שהוא יכל להזיז אותה, אבל הייתה מדלדלת כזאת, בעצם שתי הידיים חטפו בעצם בעצבוב. עכשיו, למה אני אומר את זה? כי כל
מה שהשאיר לנו בעצם, כל מה שאנחנו יודעים, כילדים, כנערים, ממאיר הר ציון, זה בגלל מה שהוא כתב. ובוקר אחד הוא פתאום קולט שהוא גם לא יכול לכתוב. בעצם היה צריך לעבור תקופה מאוד ארוכה, עד שהוא התחיל ככה גם לכתוב מחדש. עכשיו, למי שלא מכיר, ואני אומר שוב, פרקי אומן אני מניח שכולם מכירים, אבל יש גם דברים שלא מופיעים בפרקי אומן, ומופיעים פה אצל משה גבעתי. מאיר הר ציון כתב מכיתה ב', מכיתה ג', קטעים מדהימים. יש פה קטע שהוא כתב בבית ספר יסודי, יוסף טרומפלדור לא מת. והוא כותב חיבור שלם, על למה באמת טרומפלדור לא מת. כי הרוח נמצאת, כי טוב למות בעד ארצנו. טרומפלדור עצמו, הגוף, לא נמצא, אבל טרומפלדור חי, והוא כותב את זה כילד בכיתה ג'. ואגב, כל הדברים נמצאים פה, ואגב, עם צילומים גם בכתב ידו, מתוך המחברות שלו. היה לו כוח כתיבה ויכולת תיאור מדהימים. בכל החוויות שהוא עבר, ועכשיו תחשבו שאחד כמו מאיר, שגם יודע להסתלבט ולדבר, ובא בעת גם לכתוב ולהשאיר לדורות, שהוא לא יכול לדבר, ולא יכול לכתוב. כשמדברים קרב על החיים, פתאום הדברים הקטנטנים האלה, הפשוטים האלה, בעצם הופכים להיות כמעט העולם כולו. צריך להבין את הפרופורציות. עכשיו, למה אני אומר את זה? תראו, כשאנחנו מסיירים בנגב, אנחנו מגיעים, מי שמכיר את מעלה פלמח, שם במעלה פלמח בנגב בנחל חתירה, פתאום מתוודעים, אתם זוכרים, היינו שם בסיור, לחביב הרי, כשצנחה מבין צנחני היישוב מעבר לקווי האויב, ושם גם מצא את מותה והוצא להורג. אבל אנחנו קודם כל פוגשים אותה במסעות הפלמח השוטפים, הרגילים, עם המאמץ היומיומי, עם ההסתפקות במועט, עם הסבל, עם האיסורים. וחביב הרייק הולכת מסע של 21 יום עם רגליים חבולות, עם יבלות מטורפות. למעשה אורי יפה מנסה להניע אותה מהצעדה הגדולה הזאת, והיא אומרת לו, אני הולכת על אבך ועל חמתך, לא יעזור כלום. והיא הולכת עם מורסות גדולות כאלה בכפות הרגליים שלה, הלכה 21 יום ולא חדלה ולא חזרה. אחר כך אתה מוצא אותה צונחת מעבר לקווי האויב. ללמדך שאין איזה מין רגע אקסטטי כזה שבו פתאום אתה מתעלם מעל עצמך ואז מחליט לעשות איזה משהו ג'ננה כזה ומסירות נפש שבא לך פתאום בחטף. יש רגעים כאלה של מסירות נפש שבסופו של דבר מתפרצים, לא בגלל שהם התפרצו על ריק, כי עבדת עליהם ועבדת עליהם בלי סוף. עכשיו, כל מי שקורא את פרקי יומן, חוץ מלהתקנא במאיר הר ציון על כל הטיולים וכל המסעות, אתה תופס את הראש, אתה מקבל את הפרופורציות של אופי המסעות, של התדירות שלהם, של לצאת ולצאת עוד פעם ולצאת עוד פעם ולצאת עוד פעם ולצאת עוד פעם, ועשרות, עשרות גיחות וטיולים שיש בהם העזה מטורפת, שקשה להעלות אותה על הדעת. במילים אחרות, כשמאיר הר ציון יגיע למלחמה על החיים, ללא יכולת לדבר וללא יכולת לכתוב, כך לפחות בהתחלה, אחר כך כמובן אנחנו מכירים אותו, מדבר בשקט, כותב, הנה תראו את החתימה שלו בספר של ג'אבו, כן, אבל מבינים שהקרב האמיתי על החיים של 58 שנים מאז הפציעה ועד מותו בגיל 80, הם לחלוטין תולדה של איזה תהליך שהולך ונבנה במשך שנים ארוכות של העזה, של אתגרים, של אומץ וכן הלאה, ואני חושב ורצון, רצון שאומר, אין מכשול, אין מכשול, אין דבר כזה מכשול, אין קיר שאי אפשר לעבור, אי אפשר שלא לצאת בתחושה כזאת אחרי שקוראים פרקי יומן וגם את הספר של משה גבעתי, וגם אחרי הפציעה, זאת אומרת שנתיים אחר כך, כאמור הוא כבר יוצא עם אופנוע, עכשיו באופנוע, רק שמי שנוהג זה לא הוא, כי הוא קצת מוגבל בידיים, אלא מיכה קפוסטה נוהג, והם שניהם נוהגים, נוסעים באופנוע, הם החליטו שהם עושים 200 קילומטר לעומק לבנון כדי להגיע לבעל בק. בסופו של דבר הלבנונים עולים עליהם, מתכנסים שם לאיזה התכתשות, הם הורגים שם איזה שלושה לבנונים בתקרית אש, ופשוט בורחים רגלית חזרה לאזור מנרה, הזכרתי את זה קודם, ואחר כך יוצא לסומליה ואתיופיה, והחיים לא נגמרו, החיים נמשכים, ורק הולכים ועולים, ומתוך השנים האלה, ב-68, הוא בעצם יוריש לנו את פרקי יומן שאנחנו כולם מכירים. שלא לדבר על זה כמובן, שהשנים של יחידת המאה ואחת, שממחולליה היה מאיר הר ציון, בעצם הביאה לתודעה חדשה, למפנה עצום, כמו שאמרת קודם דוד, צה"ל, לא נעים להגיד, היה במצב
באמת על הפנים בראשית שנות ה-50. מדינה שנמצאת בפוסט טראומה עם 6,000 הרוגים, מלחמת העצמאות. מדינה שעכשיו קולטת עלייה בהיקפים של פי 2 מאלה שנמצאים בה עכשיו. והמשאבים שלה מופנים כמעט לכל דבר אחר. מאיפה עכשיו מתחילים לאמן צבא, להכשיר אותו? אגב, פעולות תגמול שיצאו ב-51, 52 עד אוגוסט 53, היו פדיחות רודפות אחת אחרי השנייה. לא הגיעו ליעדים, היו נסיגות, היו כישלונות, היו אבדות. מה שנקרא, בושה לספר, לא נעים לספר. על רקע זה, ועל רקע אחד מהכישלונות בלתפוס את מוסטפה סמואלי בנבי סמואל, בעצם אז מישאל שחם, מח"ט 16, זה בעצם חטיבת ירושלים, בעצם הגה את הרעיון להביא בפני המטכ"ל, צריך להקים יחידת פשיטה מסוג אחר. אגב, היו הרבה שהתנגדו, שאמרו מה פתאום, אם יחידת פשיטה אחת תעשה את זה, אנחנו מנוונים את כל הצבא, אנחנו רוצים שכל הגדודים וכל הפלוגות ידעו לבצע פעולות תגמול ולפשוט מעבר לקווי האויב. בסופו של דבר הרעיון לקח, ובאוגוסט 53 קמה יחידת 101. זה היה ממש לאסוף את החבר'ה, כמו שאומרים. אריק שרון מקבל את המשימה במישאל שחם, דבר ראשון פונה למאיר הר ציון, הוא מביא את זה, הוא מביא את שלמה באום, והוא מביא את ההוא, והוא מביא את ההוא, לימים גם קושי, כן? שאגב, אמרתי לכם, גבעתי לא הפך, לא, אין אבן שהוא לא הפך בנספחים, ויש את כל רשימת לוחמי 101 בחודשי קיומה. ואגב, הנה, תראו איך מאיר הר ציון זה מיקרוקוסמוס או זער אנפין מתוך היחידה כולה, כי גם היחידה עצמה, כולה כמה התקיימה, מאוגוסט 1953 עד ינואר 1954, 5 חודשים, אבל שינתה תודעה מקצה לקצה בכל מה שקשור ליוזמה והתקפיות, ודאי מעבר לקווי הגבול, ובתוך זה מאיר הר ציון, ההלימה בין אופי היחידה לבין אופי של מאיר הר ציון, מבינים בקלות שהיחידה זה מאיר הר ציון, זה היינו הך לצורך העניין. וזה החותם שהוא משאיר, ולכן הוא שמשאיר חותם על היחידה כולה, שהיא בתורה משאירה חותם על התודעה הצהלית של אותם ימים. הנה קיבלנו את האדוות, את המעגלים מאדם אחד לצבא שלם, למדינה. אגב, בהערת סיכום אני אומר, פגשתי לפני שנתיים או שלוש, מישהו אני לא זוכר אם זה מתודעה יהודית בצהל או לא זוכר מה, רצה להגות ביחד כל מיני פעולות או כל מיני אירועים שאפשר לעשות עם חיילים שתופסים בו קו, כמו גדוד 890 שנמצאים איתנו כרגע. ואז אמרתי לו, תקשיב, אם רוצים מורשת קרב בדרום הר חברון, אין הרבה, אז יש קצת חטיבת אלכסנדרוני, מה שסיפרתי, זה לא איזה מורשת קרב מטורפת, ויש שתי פעולות תגמול, זאת אומרת, אחת זאת בהרעווה ואחת ברוג'ום אל מדפה, פעולת סמואה, וזהו, נגיד מלחמת ששת הימים, ברגע שהרב גורן נכנס לחברון, בום בום, יריעה שם במנעול, זהו, הר חברון שוחרר, אין פה יותר מדי מורקים. אבל מה, בהרעווה אפשר לעשות פעולה בעקבות מאיר הר ציון, אז מה הוא אומר לי? הוא אומר, לא, יהיה לי הרבה התנגדויות, לא כולם מקבלים את זה, למה? אמרתי לו, מה קרה? הוא אומר, תשמע, פעולות נקם, תגמול, כן, לא, בקיצור, בעידן פוסט-מודרני, כמה קל לשחוט דברים, כמו למשל, נושא מרתק, שאגב, מי שרוצה, למטיבי לכת בלבד, בשבוע הבא ביום שני, אנחנו יוצאים למקום האנדרטה של שושנה הר ציון ועודד וגמייסטר, איפה שנרצחה אחותו של מאיר, והמקום שבו הוא בעצם יצא לפעולת התגמול הפרטית שלו, והרג שם 4 בדואים. כמה מחלוקות, כמה זה. הייתי לא מזמן בקבר של מאיר הר ציון, וסיפרתי באמת על חלק מהפעולות, ואמרו לי, אנשים, תקשיב, זה לא מוסרי, זה לא חינוכי. מי עושה היום פעולות כאלה? מה, אתה חוצה את הגבול והולך עכשיו לעשות פעולות נקם? קיצור, בעידן שבו אנחנו חיים, קל מאוד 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 לפספס גם את האווירה והמנגינה הכללית של התקופה שבה מדינת ישראל עדיין נמצאת בשלבי הקמתה, ויש בדבר הזה, אפשר להגיד, דבר שהוא כמעט קיומי, זה דבר אחד. דבר שני, אני חושב שצריך לחלק בין האנשים שמסתייגים לבין האנשים ש... קוראים את פרקי יומן, כולל את החלקים האלה, עם מה שנקרא, עם אש בעיניים. והכל שאלה אם אתה מחובר לשטח או לא מחובר לשטח. זאת אומרת, אם אתה מסתגר באיזושהי ויטרינה מאחורי זכוכית סטרילית ומצוחצחת, ומעולם לא טעמת טעם אבק וריח מדורה ואשן
וגר, אני לא רציתי להגיד, כי יש גם את תל אביב מן הסתם, כן? אז קל לך מאוד באמת לעתיד רפש בפעולות האלה, גם בתגמול וגם בנקם וכן הלאה וכן הלאה. כשאתה הולך וחווה אחד על אחד, ביום יום שלך, את המאמץ ואת האתגר ואת כוח הרצון ואת כל מה שמקופל בדמות של מאיר הר ציון, הדברים נראים קצת אחרת, ונכון, צריך לקבל את הפרופורציות. שנות ה-50 זה שנות ה-50, שנות ה-2000 זה שנות ה-2000, אף אחד היום לא מבצע פעולות נקם פרטיות כאלה, אבל אני מקווה לפחות, כן, אבל זה לא מסיר, אני חושב, כי הוא זה מהזוהר סביב דמותו של מאיר הר ציון, לפחות כך אני רואה את זה. ביקשו שנקדיש זמן לתפילת מנחה. נראה לי שכבר אז, יש לנו מניין א'. כן, אז אנחנו נעשה את זה עכשיו. לא, אז נעשה את זה, כן, נכון, נכון, אתה צודק, נכון. אז אנחנו נגיע לקצה מסלול, מעל הכביש, ושם תפילת מנחה לכל מי שרצה, בסדר?